בשיחה האחרונה שמשה רבנו מדבר עם פרעה, אומר משה רבנו לפרעה, ויאמר משה, כה אמר השם, כחצות לילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעה היושב על כיסו, עד בכור השפחה, אשר אחר הריחיים, וכל בכור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוה לא נהייתה וכמוה לא תוסיף. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד בהמה. משה רבנו מגלה, מודיע לפרעה, ט"ו בניסן, ליל ט"ו בניסן זה ליל הגאולה של עם ישראל. והניסים והדברים המופלאים שיקרו באותו לילה, וכך הוא מודיע לפרעה, לא היה ולא יהיה לעולם במצרים. ובאמת בכל העולם, עד ביאת משיח תתקנו, לא היו כאלה ניסים מופלאים כמו שאותו לילה של יציאת מצרים. והנה משה רבנו, כאשר מודיע את זה לפרעה, והוא מקבל את זה בנבואה, רש"י כותב שבאותו רגע הוא קיבל את זה בנבואה מהקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו, תדע לך, הולך להיות לכם את המכה הכי נוראה, ועם ישראל הולך לצאת לגאולת עולם. ובתוך כל זה, מה הוא מציין? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. האם כל כך חשוב לנו לדעת שהכלבים של מצרים לא נפחו באותו לילה? זו הידיעה החשובה של הגאולה, הלילה של הניסים המופלאים ביותר, שהיו מבריאת העולם ועד ביאת משיח צדקנו, מה חשוב לנו לדעת? שגם הכלבים לא נפחו. שואלים המפרשים, מה החשיבות שהקדוש ברוך הוא בנבואה אומר למשה רבנו, ומשה אומר לפרעה, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. מתוך שהשאלה היא כל כך קשה על פי הפשט, לכן כתוב בספרים הקדושים שיש פה סוד מאוד גדול. משה רבנו גילה לפרעה והוא אמר לו, אני יודע במה אתה מאמין ובמה אתה נאחז. אתה נאחז בכוחות הטומאה, ויש כוח טומאה שנקרא קליפת הכלב. קליפת הכלב, אומר הזוהר הקדוש, זה הקליפה הקשה ביותר שקושרת את האדם לטומאה ולא נותנת לו לצאת משם. לכן הכלב זה נקרא כולו לב. כולו לב זה הכוח של הטומאה שנכנס בתוך הלב של האדם היהודי ולא נתן לו לצאת מתוך הטומאה. ואנחנו רואים הרבה פעמים אדם רוצה להתחזק ומשהו מושך אותו, קושר אותו, הוא לא יכול לצאת משם. מה משה רבנו אומר לפרעה? אתה סומך על קליפת הכלב, אתה סומך על כוחות הכישוף והעבודה זרה והטומאה שהכנסת בתוך נשמות ישראל. אתה צודק, יש לך כוחות גדולות בטומאה, הקדוש ברוך הוא יותר חזק ממך. ולא יחרץ לכל בני ישראל כלב, לא יחרץ כלב לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, אומר לו, תדע לך, כל הכוחות של הטומאה, וכל ההשפעות שהשפעת, וכל התאוות שהכנסת בתוך עם ישראל, הכל הולך להתבטל באותו הלילה. וזה נקרא הגאולה. הגאולה האמיתית של עם ישראל, הן בכלל, הן בפרט, כאשר אנחנו זוכים להשתחרר מכוחות הטומאה.